בחודש השלישי לשאת בני ישראל מארץ מצרים. ביום הזה באו מדבר סיני ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד הר. ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לי סגולה מכל העמים כי לי כל הארץ ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. ויבוא משה ויקרא לזקני העם וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני. ויענו כל העם יחדיו ויאמרו קור אשר דיבר אדוני נעשה. וישב משה את דברי העם אל אדוני. ויאמר אדוני אל משה הנה אנוכי בא אליך מעב ענן בעבור ישמע העם מדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם ויגד משה את דברי העם אל אדוני. ויאמר אדוני אל משה לך אל העם וקידשתם היום ומחר וכיבסו סמלותם והיו נכונים ליום השלישי כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני והכבלת את העם סביב לאמור ישמרו לכם עלות בהר ונגוע וכסהו כל הנוגע בהר מות יומת לא תיגע בו יד כי סקול יסקל או ירו ירא אם בהמה אם איש לא יחיה במשוך היובל המה יעלו בהר. וירד משה מן ההר אל העם ויקדש את העם ויכבסו סמלותם ויאמר אל העם היו נכונים לשלושת ימים אל תיגשו אל אישם. ויום השלישי מהיות הבוקר ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וקול שופר חזק מאוד ויחרד כל העם אשר במחנה ויושא משה את העם
לקראת האלוהים מן המחנה, ויתייסבו בתחתית ההר. והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש, ויעל עשנו כאש נקיב שן, ויחרד כל ההר מאוד, ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד. משה ידבר והאלוהים יעננו וקול. וירד אדוני על הר סיני אל ראש ההר, ויקרא אדוני למשה אל ראש ההר, ויעל משה. ויאמר אדוני אל משה, רד העד בעם, פן ירסו אל אדוני רירות, ונפל ממנו רב. וגם הכהנים הניגשים אל אדוני יתקדשו, פן יפרוס בהם אדוני. ויאמר משה אל אדוני, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, כי אתה העדות הבאנו למור, אכבל את ההר וקידשתו. ויאמר אליו אדוני, לך רד ועלית אתה ואהרון עמך והכהנים והעם, אל יהרסו לעלות אל אדוני פן יפרוץ בם. וירד משה אל העם ויאמר עליהם, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים. על פניי לא תעשה לך פסל בכל דמונם אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ אשר במים מתחת לארץ, לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אל קנה פוקד עוון אבות על בנים, על שלשים ועל רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים, לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד
ועשית כל מלאכתך. ביום השביעי שבת לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ובהמתך, ובהמתך, וגרך אשר בשעריך. כי ששת ימים עשה השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו. קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרסח, לא תענה בריח עת שקר, לא תחמוד ביתרך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו במתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך.